ברוכה הבאה. מה עלייך לעשות בשביל להיות הקפטנית של העסק שלך? אם הגעת לכאן, סימן שאת מרגישה שמשהו לא עובד טוב בעסק שלך. יכול להיות שיש איזושהי דילמה שמציקה לך, יכול להיות שאת בטוחה בנקודת התורפה של העסק, ויכול להיות שאת בכלל עובדת עצות. משהו לא עובד כל כך טוב, אבל את לא יודעת בדיוק מה באמת כאן העקב אכילס בעסק. אני לא מתכוונת ללמד אותך עוד איזושהי שיטה חדשה באיזשהו נושא ספציפי, ולהבטיח לך שבזכותו הבעיות העסקיות ייפתרו. לא. הסרטון הזה נועד לפתוח לך את הראש, להבין איך עובד עסק, למה כל הבלבול הזה נוצר, ומה עלינו לעשות על מנת להצליח לגרום לעסק שלך לשגשג. ואני אדבר איתך על 3 נקודות מפתח כדי להשאיר אותנו ממוקדות. דבר ראשון, נכירי ממה בנוי עסק. נתחיל מההבנה שהעסק שלך הוא מכלול שבנוי מכמה חלקים שתלויים אחד בשני. ברגע שעושים שינוי באחד מהם, צריך להבין שזה ישפיע על כל שאר החלקים. החזון הוא מטרה מופשטת יותר שמנתבת את בניית היעדים. לכל בעל עסק יש שאיפות אחרות. יהיו כאלה שירצו הכל בגדול, לעשות מיליונים ולשאוף להקים מנגנון משומן, ויהיו כאלה שדווקא יעדיפו להישאר בקטן ולתת מעצמם מענה ייחודי אחד על אחד. אלו שני הקצוות הקיצוניים, אבל יש עוד הרבה אפשרויות בסקאלה. היעדים יכתיבו עבורנו את ההתנהלות והפעילות העסקית. לכן נרצה דבר ראשון להבין איפה אנחנו נמצאים היום ולאן אנחנו רוצים להגיע. ונעבור לשוק ומתחרים. מבדיקת שוק טובה נוכל להכיר מי המתחרים שלך, מה ההצעות שהלקוחות שלך מקבלים, מה האלטרנטיבות השונות מול המוצר שלך. לכן אין דבר יותר מלמד מלבחון את השוק של העסק שלך. משם יוצאות המסקנות הכי חשובות, כמו איך לתמחר, איך לבנות את המוצר, איך לכתוב הצעת מחיר מדויקת, איך לבדל את עצמי מהשוק ועוד. מוצר שירות. לפעמים יש הרבה אפשרויות והמון מוצרים על הפרק. חשוב להגדיר ברור ומדויק מוצר אחד שאותו את רוצה לקדם קודם כל. זה יעזור לנו לבנות אותו נכון, לתמחר אותו, להתאים אותו לקהל ספציפי ולמכור אותו יותר טוב. הדבר הבא, לקוחות. כדי לייעל הרבה תהליכים בעסק, כמו פרסום, שיווק, תהליכי מחירה, תמחור מוצר, בניית מוצר, מסרים, בידול, צריך להבין טוב טוב מי הלקוח האידיאלי שלנו, למי הכי כדאי למכור. הלקוחות מייצרים לנו את ההכנסה לעסק, הם מניעים את העסק, בשבילם פתחנו את העסק כדי לאפשר להם ליהנות מהפתרונות שאנחנו מציעים. אנחנו רוצים לתת את הפתרונות האלו למי שהכי מתאים לו לקבל אותם. למה? כדי שיהיה לנו כמה שיותר קל למכור להם, וכדי שהם יצליחו להפיק מהמוצר את המרב ולהיות מרוצים ממנו. ככל שנדייק את הקהל יותר טוב, ככה העסק שלנו יעבוד יותר טוב. עכשיו אפשר לדבר על שיווק ומחירות. שיווק זה למעשה הפעולות שאנחנו עושות על מנת לפרסם את המוצר שלנו לקהל הלקוחות האידיאלי. השיווק הוא זה שמביא את הלקוחות. דוגמה פשוטה, תחשבי על החנות הכי טובה שאת מכירה, עם המוצרים הכי טובים. אם החנות הייתה לי בודד, אף אחד לא היה מכיר אותה, ולמרות שהמוצרים שלה הכי טובים בשוק, אף אחד פשוט לא היה רוכש. חשיפה ללקוחות באופן שוטף הוא דבר הכרחי, כי בלעדיו לא נצליח לייצר תנועה. יש המון דרכים לשווק, והרבה פלטפורמות לפרסם, אבל חשוב לבחון אותם ולהתאים אותם לאישיות שלך, לעסק שלך וללקוחות שלך. המחירה מגיעה לאחר החשיפה, וזו היכולת לגרום ללקוח לסגור עסקה. לגרום לו להבין שאכן הפתרון שאת מציעה הוא הטוב ביותר עבורו, ויכול לתת לו את התוצאות הכי טובות לבעיה שלו. הלקוחות נמצאים בבשלות קנייה שונה, ותהליך מחירה טוב עונה על צרכים שונים. תפעול. אסטרטגיה זה מאוד חשוב, אבל בסופו של דבר רוצים לראות תוצאות. וזה רק עם תפעול תקין כמו מכונה משומנת. בכל מחלקה, גם עם בן אדם אחד, צריך להגדיר פעולות ברורות ולתעדף אותן. בניית תהליכי עבודה זה המדד הראשון להתנהלות נכונה. הבא בתור זה שורה תחתונה. מה שצריך לעניין כל בעל עסק, עם מחלקת הכספים. בשביל שנוכל להגשים את עצמנו, בשביל שנוכל לבוא לידי ביטוי, בשביל שנוכל לתת את המתנה שלנו ללקוחות שלנו, לפתור להם את הבעיות בצורה הכי טובה שאנחנו יודעים, העסק צריך להיות רווחי. עסק לא רווחי לא שורד. עסק שלא בצמיחה כלכלית לא שורד. בעל עסק שלא יודע מה המצב הפיננסי של העסק שלו, לא יודע כמה הוא מכניס, כמה הוא מוציא ומה עתיד להיות, אין לו זכות קיום. עסק חייב ודאות פיננסית ותוכנית קדימה לעבר היעדים. גם אם המצב כרגע לא מזהיר,
צריך להיות מודעים לזה ולבנות תוכנית קדימה, איך אנחנו משנים את המצב. ולפינאלה, גבולות ומגבלות. את זה החלטתי לשים בסוף כדי להדגיש את החשיבות של החלק הזה במכלול של העסק. את צריכה להגדיר את הגבולות והמגבלות שלך לפני שאת בונה תוכניות ואסטרטגיות. כל עסק וכל בעל עסק הם שונים, הלוז שלהם שונה, התקציב שלהם שונה, הרצונות שלהם שונים. לכן, לדוגמה, אם את רוצה לעבוד רק בשעות מסוימות, או רק בימים מסוימים, או לקחת חופשים בתאריכים מסוימים, צריך לקחת את זה בחשבון. אם התקציב שלך הוא X, לא נרצה שתחרגי ממנו, וזה אומר שנתעדף הוצאות. אם לא בא בחשבון שתופיעי בצורה כזו או אחרת בפרסום, זה אומר שאנחנו צריכים למצוא את הפתרון ואת המקום שאת מרגישה איתו שלמה. העסק צריך להתאים לך כמו כפפה ליד, אחרת אסטרטגיה כללית או תוכנית על נייר לא באמת יצליח להפוך הלכה למעשה לעשייה במציאות. צריך לקחת בחשבון את כל הגבולות והמגבלות ועליהם לבנות תשתית עסקית אמיתית שבאמת תוכלי ליישם. העסק הוא מכלול שלם ואי אפשר להסתמך רק על חלק ממנו. תזכרי תמיד שפתרון בעיה עסקית תתבטא בכל העסק, ולכן לפני שיוצאים לפועל צריך לבחון איך שינוי אחד ישפיע על החלקים העסקיים השונים. כדי להמחיש את זה, אני אעבור לדוגמה של אחת הלקוחות שלי. תכירו את נטע גלעדי, קפטנית של זמן לעוף. זמן לעוף הוא סטודיו מקצועי ליוגה ואקרובטיקה אווירית. נטע הייתה בטוחה שהצורך העיקרי שלה הוא שיווק אורגני באינסטגרם. אחרי אבחון מעמיק, הבנו שהסטודיו של נטע יחסית חדש וזקוק לכניסה מסיבית של לקוחות חדשים לעסק. עשינו מחקר על התחום שלה וראינו שההיענות דרך הרשתות אכן עושה את העבודה, אבל באופן אורגני לא נצליח לייצר גדילה משמעותית מהירה כל כך. לא רצינו להזניח את השיווק האורגני, אבל בהתאם לתקציב ולתעדוף הפעילות החלטנו להקטין את העבודה בשיווק האורגני ולהגדיל חשיפה ממומנת. והתוצאות לא יכלו לבוא. אבל זוכרת על מה הדוגמה? השינוי שעשינו השפיע על כל מכלול העסק. הבעיה הייתה שהעסק היה צריך גידול בכמות הלקוחות, אבל שיווק לבד לא יביא את הלקוחות. זוכרת על מה דיברנו? המחירות בסופו של דבר הם אלה שסוגרות את העסקה. העסק זקוק לתהליך מחירה. בעזרת תהליך מחירה נכון שכולל הקדשת זמן למענה ללקוחות פוטנציאליים, תסריט שיחה ברור, שיעורי היכרות חדשים במערכת, תמיכה וליווי לאחר ההיכרות וסגירת מנוי. וכל זה נבנה בתוך תוכנת ניהול לקוחות מסודרת שתגרום לעבודה להיות הרבה יותר יעילה. ללא התפעול הנכון, המהלך השיווקי היה פשוט מבוזבז. למעשה, כדי לעשות שינוי כזה, היינו צריכים לגעת בכל החלקים של העסק, לדייק ולבדוק איך הוא ישפיע ומה חייב לקחת בחשבון. בואי נמשיך לנקודה הבאה. כמו שיש הרבה דגים בים, גם אנחנו צריכים לצלול לעומק ולבחון מה הבעיה העיקרית בעסק. וזה אכן מוביל אותי לנקודה השנייה מתוך 3 שחשוב לי שתהיי מודעת אליה. אם אנחנו לא נבין מה הבעיה האמיתית של העסק ואיפה העקב אכילס שלנו, נוכל למצוא את עצמנו מסתובבים סביב הזנב של עצמנו ולא מגיעים לשום תוצאה. וכדי להמחיש את זה, הבאתי דוגמה ללקוחה מאוד מיוחדת שתראה לנו איך דיוק הבעיה מביא לשינוי אמיתי בעסק. תכירו את איה בושרי, הקפטנית של מרכז איתן, מכון פיזיותרפיה ורפואה משלימה. לפני שאיה הגיעה אלינו, היא עברה אצל הרבה יועצי שיווק ומדריכי שיווק, למדה איך לפרסם את עצמה ברשתות החברתיות ואיך למשוך את הקהל ללקוחות שלה. איה הייתה בטוחה שהבעיה העיקרית שלה היא שיווק, וזו הסיבה שהיומן שלה לא מתמלא. כל היועצים, טובים ככל שיהיו, לא הצליחו לפתור לה את הבעיה. כשהתחילה איתנו את תהליך בניית אסטרטגיה, ניתחנו את העסק שלה מכל הכיוונים, בדקנו את השוק והמתחרים שלה, חקרנו את הלקוחות שלה, ראינו את ההתנהלות היומיומית שלה, הסתכלנו על היומן עבודה, תהליכי המחירה, וגילינו דבר די מעניין. למעשה התחום שלה הוא תחום טיפולי רפואי, ומגיעים לקוחות בעיקר מהמלצות. בזכות המקצועיות וההצלחות המטופלים, ובנוסף הוותק והניסיון עתיר השנים, היא כיום נמצאת במצב שהלקוחות לא מפסיקים לפנות אליה. ממש ראינו במעקב את כמות הפניות והיינו מופתעים לטובה. הבעיה הייתה בתהליך המחירה. איה עבדה בבלגן ולא בצורה מסודרת, שכחה לחזור ללקוחות, הכניסה כמה לקוחות לאותם זמנים ולא סגרה סדרת טיפולים מראש. חוסר הוודאות נבע מהתנהלות לא נכונה.
בנינו לה תהליך מחירה תקין, שעות קבועות שבהם תקדיש למענה ללקוחות, הכנסת פרטי קשר למערכת ניהול לקוחות ששם יכולה לשים לעצמה תזכורות ולעקוב אחרי התהליך, סידור יומן עבודה תקין בלי כפילויות, ובנוסף תהליך מחירה שמובנה מפגישת אבחון הבעיה, לאחר מכן זמן נוסף לשיחה שבה מפורט מה הסדרה הנכונה שמותאמת לצורך של הלקוח. זה יצר לה ודאות גבוהה יותר לגבי הלו"ז השוטף. סוף סוף היא לקחה את העסק קדימה. הרבה פעמים בעלי עסקים מאוד טובים במה שהם עושים, אבל בשביל לנהל עסק צריך לרכוש כלים ומיומנויות נוספות, וזה בדיוק מה שאיה עשתה. אני מחזירה אותך שוב לנקודה השנייה שעליה אנחנו מדברות. חשוב להבין איפה נמצאת מקור הבעיה, מה עקב אכילס האמיתי בעסק. איה יכלה להמשיך להסתובב בין יועצי שיווק ולא להבין מדוע כל המאמץ לא נותן שום שינוי. בנקודה האחרונה, הלכה למעשה. לא סתם הסלוגן שלנו הוא ביצוע מתוך אסטרטגיה. האסטרטגיה היא חשובה מאוד כמו שראינו בשתי הנקודות הראשונות, אבל כאן אני רוצה להתעכב על הביצוע. הרבה פעמים למרות שהיועץ טוב ויש מסקנות מצוינות, בעלת העסק לא מצליחה להוציא את זה אל הפועל. לפעמים בגלל שהיא לא יודעת איך לבצע את הפעולות, לפעמים אין לה זמן לעשות אותם ולפעמים היא פשוט לא סובלת להתעסק בהם. מוכר לך? בעקבות הבעיה הזו החלטנו להכניס עוד אלמנט חשוב לליווי העסקי שלנו. פשוט לבצע את המשימות. לבחון עבורה את העסק ולבנות יחד איתה תשתית שתגרום לה להשית את העסק בבטחה ובוודאות ליעד. ודוגמה אחרונה, וזה בנושא הזה, תכירו את לורין צפר, הקפטנית של לורין מייקאפ ארטיסט, סטודיו מקצועי לאיפור. לורין הגיעה עם רעיון למוצר חדש. אז כשאני אומרת שהביצוע הוא חלק מהליווי שלנו, עשינו עבורה משימות חשובות, שבלי לקדם אותם, היא לא הייתה מגשימה את החלום הזה. מה הם המשימות החשובות לדוגמה? בואי אני אספר לך. בדיקת מתחרים מעמיקה על המוצר, להבין מה מציעים בשוק. הבנת החוזקות, החולשות שלה ושל העסק שלה. זוכרת את הגבולות והמגבלות? אחת החולשות לדוגמה שלה הייתה שהיא מאוד רצתה לעבוד בבקרים, וראינו שרוב המתחרות דווקא מציעות סדנאות בערבים, והיינו צריכים לקחת את זה בחשבון. עוד דבר שהיה הוא ממש בניית המוצר שכולל תמחור, הכנת מסמכים שיווקיים עבורה ועזרה בהכנות להשקת המוצר החדש. בדיקת התנהלות פיננסית ויצירת יעדים חדשים לפי לוח זמנים, בניית תשתית תקינה ותיעדוף משימות לפי צורך ותקציב. את כל אלה בדקנו, בנינו וביצענו מאחורי הקלעים. הבדיקות והמסקנות האלה לא תמיד פשוטות לביצוע. בעלת עסק לפעמים מאוד רוצה לעשות שינוי, אבל לא יודעת מאיפה מתחילים ואיך עושים את העצות הטובות האלה הלכה למעשה. והתחושה הזו שבעלת עסק באמת מצליחה לעבור שינוי כי יש לה תמיכה אמיתית ולא רק תיאורטית שעוטפת אותה, זה עושה את ההבדל. אז בואי נסכם. על מה דיברנו? העסק הוא מכלול. תזכרי שכל שינוי משפיע על כל החלקים בעסק וצריך ליצור תחזית איך השינויים האלה יבואו לידי ביטוי ולקחת אותם בחשבון. תמיד למצוא את שורש הבעיה האמיתי של העסק. כשאנחנו לא מטפלים בה ופונים לדברים אחרים בטעות, אנחנו פשוט מבזבזים סתם זמן, אנרגיה וכסף, ובמילים אחרות טוחנים מים. להתחיל עם תכנון, לא לשלוף משימות מהמותן, כי אז קשה להתקדם. אבל אחרי שבנינו את האסטרטגיה, הגיע הזמן לצאת לדרך. תוכנית טובה היא תוכנית שאפשר ליישם, ואם קשה לך לעשות את זה לבד, כדאי להבין את זה מראש, כדי שהתוכנית הטובה ככל שתהיה, לא תלך למגירה. זהו, זה הסוף. הסרטון הזה נועד לפתוח את הראש, ולגרום לך להבין איך עסק עובד. למה נוצר בלבול או תקיעות, ומה עלינו לעשות על מנת להצליח לגרום לעסק שלך לשגשג. דיברנו על 3 הנקודות העיקריות שיעזרו לך לצלוח את האתגרים העסקיים. להבין שזה תהליך והעסק הוא דבר שמתפתח ויש לא מעט גורמים שמשפיעים על כך. מקווה שההדרכה נתנה לך נקודת מבט חדשה ותובנות מעניינות להמשך. אם את מרגישה שהתהליך שתיארתי פה מאסטרטגיה לביצוע מדבר אלייך, אם את מרגישה שהתהליך שתיארתי פה מאסטרטגיה לביצוע מדבר אלייך, אם את רוצה להתייעץ ולבחון לעומק יחד איתי דילמה או תקיעות בעסק, אני מזמינה אותך לשיחה איתי, 1 על 1, ללא עלות, שבה נוכל לבחון איך יהיה הכי נכון לקדם את העסק שלך. תוכלי לבחור יום ושעה ולקבוע איתי פה בלינק שמצורף בהמשך העמוד. ואני מחכה לפגוש אותך.